ערב טוב אביטל. ערב טוב, בילי. נציג את עצמנו. אז אני בילי, אני ראש בית המדרש במדרשת לינדנבאום ירושלים. ואני אביטל, אני ראש המדרשה הישראלית בפרדס חנה, מדרשה קצת יותר חדשה מלידנבאום. קצת, כן. ואנחנו התכנסנו כאן בעצם הערב כדי לדבר קצת על מקום של התמודדות. ככה בחרנו לנסות לשתף במה זה התמודדות עבורנו דרך חזרה למקורות. חזרנו באמת למקור של הטראומה האוניברסלית הראשונה, פחדים של אדם הראשון, וככה נרצה לעיין בברייתות במסכת עבודה זרה בדף ח', לראות מה מספרים לנו חז"ל על התמודדות, ואיפה זה משליך ומאיר את המקומות שלנו כמתמודדים, מתמודדות, עם מצוקות, עם חרדה, עם אימה גדולה. אז נשתף מסך, וככה נצא לדרך. את רוצה להתחיל? להקריא אותו? ונתחיל לדבר עליהם? טוב, אז אנחנו ככה במסכת עבודה זרה. תנו רבנן, לפי שראה האדם הראשון יום שמתמעט והולך, אמר אוי לי, שמא בשביל ששרחתי עולם חשוך בעדי, וחוזר לתוהו ובוהו, וזוהי מיטה שנכנסה עליי מן השמיים. עמד וישב חטא ימים בתענית, כיוון שראה תקופת טבת, וראה יום שמאריך והולך, אמר מנהגו של עולם הוא, הלך ועשה 8 ימים טובים. בשנה אחרת עשאן לאלו ולאלו ימים טובים. הוא קבעם לשם שמיים, והם קבעום לשם עבודת כוכבים. אז יש פה באמת סיפור שיוצא מתוך הנחה שהאדם הראשון לא יודע מה הוא חושך, או מה הם ימים ארוכים וימים קצרים, ובאמת התנועה הזאת של ימים נורא נורא קצרים בתקופת טבת, תקופת טבת היום הקצר ביותר בשנה, מהלכת עליו אימה. עכשיו מקובל ללמוד את הסיפור הזה תמיד בהקשר של חנוכה ולהגיד, הנה תראו, יש לחנוכה גם מימד אוניברסלי של ההתמודדות עם, בכל התרבויות סביב תקופת היום הקצר ביותר בשנה, יש חגי אש כאלה, וכאילו הם יושבים באמת על החרדה האנושית הכי בסיסית מהחושך שהולך וגובר עלינו. אולי כדאי שנראה באמת גם את המדרש השני שמופיע שם אחר כך בגמרא, וננסה קצת ככה לדבר על ההבדלים ביניהם וממילא על דרכי ההתמודדות. תנו רבנן, יום שנברא בו אדם הראשון, כיוון ששקע עליו חמה, אמר אוי לי, שבשביל ששרחתי עולם חשוך בעדי, ויחזור עולם לתוהו ובוהו, וזוהי מיטה שנכנסה עליי מן השמיים. היה יושב בתענית, ובוכה כל הלילה. וחווה בוכה כנגדו. כיוון שעלה עמוד השחר, אמר מנהגו של עולם הוא. עמד והקריב שור שקרניו קודמים לפרסותיו, שנאמר, ותיטב להשם משור פר מקרין ופרס. אז זה באמת כאילו שני, כן, ברייתות מאוד מאוד דומות, אבל באמת יש את השינוי הזה, את ההכנסה הזאת פה של, גם של חווה, כאילו נכנסת עוד דמות. אולי רגע נעלה למעלה, בילי, עוד פעם למדרש הראשון. בואו נדבר רגע באמת על מה שיש לנו כאן. זה לא התמודדות אפילו עם אסון עצמו, כי בסופו של דבר האסון לא מגיע, מסתבר שזה מנהגו של עולם, אבל יש כאן את החרדה הנורא נורא גדולה, ואיך מתמודד אדם הראשון עם האימה שמסתערת עליו, והתגובה היא תגובה של אדם ירא שמיים. זאת אומרת, ההתמודדות היא לשבת בתענית ובתפילה מתוך איזושהי הנחה שניתן לשנות גזרות. אני חושבת שראינו את זה הרבה, את היכולת ללכת למקום של תפילה ולקוות שמשם אנחנו נבנה ונתחזק. אני כן יכולה לשתף שככה בימים הראשונים של המלחמה אני מצאתי את הפנייה בתפילה מאוד מאוד קשה. היה לי מאוד קשה להשתמש באותן מילים שבהם השתמשתי כל החיים שלי, כשהעולם קורס. ופתאום המילים הקבועות דווקא לא היוו עבורי איזשהו סעד או משהו כזה, כי לא הרגשתי שזה משהו שהוא אפילו חלול. אבל אדם הראשון, אני לא יודעת עד כמה היו לו תפילות סדורות לפני, אבל הוא באמת מייסד פה את מוסד התענית, ויושב 8 ימים בתענית. השבר הגדול שלי מול אדם הראשון מגיע במקום שזה עובד לו,
ואז כיוון שראה תקופת טבת וראה יום שמאריך והולך, אני מצפה שהיה אומר, אמר, וואי, הצלחתי, תפילות עובדות, תענית עובדת. אבל הוא אומר, מנהגו של עולם הוא. וזה ככה, כל פעם שאני מגיעה לברית הזאת, זה תופס אותי לא מוכנה. מה את חושבת על התגובה הזו של אני האדם? חושבת שזה מאוד מעניין, אני חושבת שזה קשור אולי לצמד מילים האלו, עמד וישב, זאת אומרת הוא נמצא באמת באיזושהי חרדה כזאת, כמו שאמרת, אפילו עוד לא באסון, רק כאילו הוא מבין שהוא עומד להתקרב אסון, מבין שהעולם הולך לחזור אחורה לתוהו ובוהו, והדבר הראשון אולי שהוא רוצה לעשות זה לעשות משהו, כאילו הוא נעמד. כן, זאת אומרת, אולי הוא רוצה להיות באיזה רגע, באיזה עשייה, באיזה משהו, אבל בסוף העשייה שלו היא איזו ישיבה כזאת בתענית ובתפילה. אני חושבת שזה גם, אותי זה גם פגש ככה באמת אחרי 7 באוקטובר, כאילו מצד אחד איזה רצון להיות בעשייה מאוד מאוד גדולה ולעזור, ובאמת כל החברה הישראלית הייתה, אין, בעשייה, מי שהתגייס, מי שעזר בעורף, והכול, ואוכל, ובישולים. ואני ככה מצאת את עצמי דווקא נשארת בבית עם 3 ילדיי, ולפעמים הרגשתי שאולי זה מה שנשאר לי לעשות, להתפלל. אני פחות מצליחה למצוא את עצמי בעשייה גם של ההתנדבות והכל, אלא קודם באמת להחזיק בית וחיים, ונשארה תפילה. אז יכול להיות שאולי, כן, הוא אומר, אני טוב, זה מנהגו של עולם וזה לא התפילה שלי, אולי כי הוא הרגיש שזה מין, שהוא לא היה שם מספיק בתפילה הזאת, או שככה, היי. הוא היה צריך לעשות משהו אחר, אבל בסוף הוא הצליח לעשות רק תפילה, אז הוא אומר, טוב, זה לא יכול להיות שזה מה שכן שינה את וואו. העולם, גזרה. אז אולי הוא בגלל זה ככה אומר, טוב, מנהגו של עולם הוא, כן, לא ה... תקשיבי. זה רעיון מהמם, אני אף פעם לא חשבתי עליו, תמיד היה לי הרבה קטגוריה להגיד על אדם הראשון בנקודה הזו, של כאילו איזה, נכון זה כמו הבדיחה, השם תעזור לי, השם תעזור לי למצוא חניה, לא חשוב, הסתדרתי, כן. זה היה נראה לי נורא, אבל את ממש אומרת שהוא לא זוקף את זה לזכות עצמו, הוא לא מסוגל כאילו, עכשיו יש פה משהו שאנחנו מתפללים ומרגישים ומאמינים שתפילה עובדת, אבל לא עד הסוף אולי מאמינים שתפילה עובדת, ואולי גם את אומרת, תפילה יכול להיות שהיא עובדת, אבל אם התפילה שלי אני יכול להאמין עליה שהיא משנה לשמש את המסלול שלה, מחזירה את השמש לשמיים, זאת אומרת שיש פה משהו שהוא עם המון המון ענווה, ואני חושבת שהחיזוק למה שאת אומרת זה השלב הבא, שהוא לאחר, לשנה אחרת הוא קובע, שהוא הולך, סליחה, עוד לפני שנה אחרת, הוא מיד הולך ועושה 8 ימים טובים, זאת אומרת הוא מכיר פה תודה, ומכיר טובה, ומבין שהקדוש ברוך הוא עשה פה איזשהו משהו, אבל אולי זה הלימוד שלו מהחטא. במקום של מנהגו של עולם, לא במקום של עולם כמנהגו נוהג, זאת אומרת, טוב, זה הטבע, כן? אלא מי שמנהיג את העולם, כן? זה הנוהג של מי יפה, שמנהיג יפה את ממש, העולם. ממש ממש יפה, זה באמת נותן משמעות נורא נורא יפה ליום טוב הזה, שזה יום טוב של מקום של לא הגיע לי ואיזה כיף שקיבלתי. כן, של חוד דייה ממש גדולה, של ככה, שהוא יודע שזה לא, זה כאילו זה באמת משהו אלוהי כזה. זה ממש ממש רעיון יפה, אני אשתף במחשבה שהייתה לי, אבל היא באמת פחות יפה, אני חייבת להודות, אז כאילו אני צריכות לעשות אותה בסדר הפוך, אבל בכל זאת אני אשתף מחשבה פחות יפה שהייתה לי, ואני קראתי את המנהגו של עולם הזה כן, בעולם כמנהגו נוהג, וראיתי אותה באיזשהו ניסיון להיאחז בשגרה, זאת אומרת העולם כבר הלך לקרוס תחתיו, העולם התפוגג, העולם עמד לחזור לתוהו, ואם גם עכשיו אני אגיד שזה ניסים ונפלאות פה, אז באמת הכל כאוטי, כאילו הוא יכול להתפוצץ, הוא יכול כאילו לחזור בחזרה, וכאילו המנהגו של עולם הרגשתי, אני חושבת שלא הייתי חושבת על זה אם לא השנה האחרונה, שיש פה איזושהי אחיזה בשגרה כמקור של כוח, אני אומרת מנהגו של עולם הוא, ואני מספרת שגם כשהעולם נראה לי שהוא איבד את זה לגמרי, יש דבר כזה, יש חיה כזאת מנהגו של עולם, יש משהו שהוא קבוע, יציב, אפשר גם לדבר בשפה של שגרה. עכשיו הוא כן שובר את השגרה והולך ועושה אחרי איזו חגיגה גדולה על הדבר הזה, אבל הרגשתי שמשהו בלברוח למנהגו של עולם מנסה כאילו להחזיר שפיות, ולספר שהעולם הוא לא בבלגן, אלא שיש לו איזשהו... איזשהו סדר, וגם כשאמרת על מנהגו של עולם ביחס לקדוש ברוך הוא, אז כאילו זה להגיד, יש איזשהו מנהיג לבירה, ואז כאילו העסק לא בבלגן, הקדוש ברוך הוא כן בתוך האירוע. נכון, ואז זה באמת גם משנה את הסייפה של הברייתא, כן, זאת אומרת, כאילו השנה האחרת שהוא עושה ימים טובים, אז אולי הוא חוגג את זה, את השגרה, את זה שיש
שלא משנה כמה כאוטית תהיה המציאות, יש את העולם כמנהגו נוהג, את החוץ הנהגה הזה שככה משאיר אותנו קצת שפויים וקצת בשגרה, כאילו, ולשגוג את זה, להודות על זה, כי ראינו, כן, מהשביעי באוקטובר, ששגרה היא ממש, כן, לא מובנת מאליה. כמה היא לא מובן מלא וכמה צריך לעשות עליה ימים טובים. נכון, נכון. על הדברים הכי קטנים ופשוטים. ממש. יפה, ממש. אז בואו נדבר שנייה על ההבדלים בין שתי הברייתות, בעצם הברייתה הראשונה והברייתה השנייה. אני אגיד דבר אחד שקפץ לי, בעצם שני הסיפורים נורא נורא דומים, הם מדברים על אותה תנועה, על התמעטות האור ומה היא עושה לאדם, אלא שהם עובדים כאילו במיקרו ובמקרו. התמעטות האור של הברייתה הראשונה היא ברמת השנה, של מעגל השנה, ושהשמש הולכת ונחבט לנו בימים הקצרים של החורף, והתמעטות האור שמדבר עליו אדם הראשון בברייתה, בברייתה השנייה, זו התמעטות האור של כל יום בסוף השמש שוקעת. עכשיו יש פה משהו שמצד אחד כולנו התרגלנו שבסוף השמש זורחת בבוקר, אבל אדם הראשון עוד לא יודע את זה. זאת אומרת, הברייתא הזו נשענת על מדרש שאדם הראשון נברא ביום שישי ומיד חטא, ושכל שבת הראשונה בעצם השמש זורחת, ואז כשהיום הולך ונכבה, הוא באמת, אין לו שום סיבה לחשוב שלמחרת היא תחליט שוב לזרוח. והאמת היא שיש פה משהו שהוא נוגע בחוויה קיומית של יש בנו משהו שלכל אחד ברור שמחר השמש תזרח, ויש רגעים בחיים שפתאום אני אומרת, וואלה, אולי לא. ואני חושבת שזה רגעים, כאילו היום קל לי להזדהות עם התחושה הזאת של כל מה שכל כך ברור לי וכל כך בטוח והגיוני, פתאום שום דבר לא הגיוני, ובאמת יום אחד השמש יכולה להחליט שלא לקום, ואנחנו באמת ראינו את השמש קבע. לא כאן, לא, לא, לא יותר מדי זורחת, נכון. אז את אני ממש... החוויה הזאת שכל מה שאני יודעת הוא פתאום לא מחייב. נכון. וגם יכול להיות שכאילו ששמש, כן, יש פה, כן, בין פרטי לאישי לכללי, אולי השמש תזרח, השמש הטבעי, העולם, כאילו הכדור הארץ ימשיך להסתובב, אבל השאלה אם היא תזרח עליי, זאת אומרת, אני... בחיים הפרטיים שלי תזרח שמש, בחיים הלאומיים שלנו, כן? את השמש הזאת היא האמיתית, שהיא של אדם הראשון, היא באמת השמש האמיתית, ויש את השמש הסמלית בחיים שלנו. אני ככה, אולי כאילו נרד לשיר, אני כאילו כשקראתי את הברייתא השנייה, אז יש שיר מאוד יפה של רחל חלפי, שהיא כאילו, היא מתאימה להתחלה של שני הברייתות שלנו, דווקא לא לסוף. אז רק נקרא אותו, השיר נקרא כשהירח. כשהירח שלי פוחת ופוחת, ונותר רק כמעין מגלשה דקה וחדה, אני גולשת על פני האנקול הרזה של האור, אל עברו השני, ונשארת עם האפלה הגדולה של צידי האחר. וואו, אז, וואו. אז בעצם, כן, היא גם מתארת פה שוב את המעבר הזה של אור וחושך, אבל היא כאילו, יש פה תחושה שהיא נאחזת בירח, והוא הולך ופוחת לה ופוחת לה, כן, לאורך החודש, אז שהיא ממש... מתגלצת על, כן, על הבננה הקטנה הזאת שנשארת ונאחזת גם בה, ובסוף היא נשארת עם האפלה הגדולה, כן, עם הצד השני של הירח, זה הצד האפל. וואו. אז זה כאילו, אם היינו יכולים להוסיף הבית לשיר הזה, אז היינו אולי לוקחים את הסיומים של הברייתות שלנו, כן, שבסוף הם מבינים שהשמש זורחת ויש אור וזה כל יום מחדש, אבל אני חושבת שה... זה מאוד מתאים אלינו, כאילו הרצון הזה להאחז באור עד הסוף, כן? אם אני מדמיינת את האדם הראשון שלא יודע בכלל שכן, והוא רגע, יש עוד אור, יש עוד אור, ופתאום מתחיל להחשיך, ופתאום, כן, הכל נהיה כזה כתום, ואז זה באמת יש לי חרדה נורא גדולה של כאילו מישהו מכבה את העולם. ממש. וזה באמת תחושות אולי שכן, הרגשנו פה אחרי השביעי באוקטובר, שמישהו מכבה את אותנו, את המדינה, את החברה, שיש באמת ככה המון כאב והמון חושך מסביבנו, ובאמת כמו שאמר בילי, זה בכלל בכלל לא ברור, כאילו שתזרח השמש, שיזרח האור, ואולי המקומות האלו של התקווה, שכן יזרח, שכן יהיה פה אור, הם באמת במקומות האלו של התפילה, תפילה מאוד מאוד חזקה, במקומות האלו של... לא יודעת להתבונן על כל כך הרבה אור שהיה פה
בתוך החושך הזה, כן, אנשים ממש. וסיפורים וגבורה ומכל מגזר ומכל מגדר ומכל גיל, וזה ממש היה לפזר רסיסים של אור בתוך בתוך הסיפור הזה, וכאילו לטעת בנו את התחושה הזאת, אולי עוד פעם, שאולי השמש כן תזרח. בסופו של דבר, כאילו היינו קצת כמו האדם הראשון, כן? היה פה איזה, ממש. לא בטוח בכלל שעוד תוכל לזרוח פה השמש. זה ממש שככה, לצערנו הרב, נפגשנו עם זה בצורה מאוד מאוד ממש, קיומית. נכון. כן, אני מכירה את הברייתות האלו הרבה שנים, ולקרוא אותם עכשיו ככה, זה לא אותו דבר, זה ממש לא אותו דבר. אני אגיד שהשיר, את קראת אותו כבאמת נשאר בחלק הראשון, לפני הפתרון, בחלק של האפלה הגדולה שאני נשארת איתה, ופתאום הבנתי, כאילו קרה לי מה שקרה, אני חושבת, עכשיו, לאדם הראשון עם המנהגר של עולם, כי אני מסתכלת על הדבר הזה, אני אומרת, אבל זה שיר כן אופטימי. זה שיר אופטימי, כי כשהיא כותבת אותו, היא כותבת שהירח שלי פוחת ופוחת, שזה ממש בעיניי פרפרזה על המדרש שלמדנו עכשיו, זה אותו פוחת ופוחת שמשוחח עם הפוחת והולך, סליחה, זה הפוחת והולך, זה מחנוכה, אבל המתמעט והולך בעיניי, זה ממש יושב על זה, אבל היא בחרה לתאר את הירח בעוד שהמדרש עסק בשמש, אבל כולנו יודעים שהירח זה מנהגו של עולם. זאת אומרת, אני קראתי את זה כשהיא מספרת על הירח שלה שפוחת ופוחת, היא יודעת שהירח עוד מעט עושה סיבוב. יחזור. וככה קראתי גם את האפלה הגדולה הזאת של צידי האחר, כאילו שהיא עוד רגע, היא יודעת שמשם צומח גם משהו נוסף, שהירח הזה עומד להתמלא, ירח לא, זה לא גרף לינארי, הוא עוד שנייה עושה את הסיבוב שלו בחזרה. וממש פתאום קראתי את זה כמשהו נורא אופטימי, וזה העיר לי הרגע את המדרש הזה בצורה אחרת לגמרי, זאת אומרת, המנהגו של עולם הזה של אדם הראשון שככה קצת עצבן אותי, בנקודת הפתיחה שלנו, של הלימוד הזה, פתאום אני מבינה שלהגיד מנהגו של עולם, זה לא בסיפור של אדם הראשון, זה כשחכמים כותבים את הברייתות האלה, הם אומרים לנו, לכל אחד יהיה לכם את התקופות האלה, שאתם תחשבו שהשמש הפסיקה לזרוח, ושאנחנו נחשוב שאנחנו במציאות כזאת, שהיום מתמעט והולך, ועולם חוזר לטוב. כאילו, דורות של אנשים, זה סיפור אוניברסלי, זה סיפור יהודי, זה סיפור פרטי של אנשים, אנחנו נמצאים בסרט הזה הרבה פעמים לצערנו בחיים, וכאילו אני מרגישה שחז"ל בחוכמתם, שמו לנו, זה לא סיפור של אדם הראשון, זה סיפור בשבילנו. ה-DNA הבסיסי שלנו מאדם הראשון מספר שיש חיה כזאת שקוראים לה מנהגו של עולם, ושכשנמצא את עצמנו במרחבים האלה של הפוחת והולך, מתמעט והולך, של החושך ההולך וגובר, שנדע שיש לו, שהוא עוד שנייה עושה סיבוב, או לא עוד שנייה. בסדר, זה לוקח כבר הרבה מאוד זמן, אבל התנועה של העולם משחר בריאתו היא כזו, שהאדם לא יודע לאיפה הוא הולך, אבל המנהיג של העולם יודע שבסוף, פרק הזמן שהעולם הזה יכול להיות רע וכואב, הוא מוגבל. בצד השני מחכה אור. זה מעניין שאמרת בצד, כי פתאום אמרתי, אולי בכלל לא קראתי, יש בשורה האחרונה של השיר, היא אומרת, אני לא נשארת באפלה הגדולה, אני נשארת באפלה הגדולה של צידי האחר. זאת אומרת, אני עכשיו בצד של החושך, אבל יש עוד צד, כאילו שזה צדדים, וזה בדיוק מה שאמרת, כאילו, זה כן, כמו כדור הארץ שמסתובב, כמו הירח שמתמעט והולך, והיום, והשמש, זאת אומרת, צדדים של אור וצדדים של חושך, אבל שהם מוגבלים, לכל צד יש את הזמן שלו, ויגיע גם הצד השני של האור. גם וואו. של כן. כן. פתאום המושג הזה מנהגו של עולם, הוא מרגיש לי ממש עוגן להישען עליו. נכון, חד משמעית. ונקווה שאנחנו לקראת היציאה. אנחנו לקראת הימים הטובים, בעזרת השם. כן, לקראת הימים הטובים. ונמשיך להתפלל, כן, שבת החטופים שלנו, להחלמה של כל הפצועים ולהצלחה של החיילים, ובאמת עולם כמנהגו נוהג שינהיג אותנו, כן, בצד של האור. בצד של האור, בדיוק. תודה רבה, שיהיה תודה לנו רבה. חג שמח, שיהיה לכולם חג שמח, חג של בשורות טובות, ישועות ונחמות. תודה רבה.